היי, שלום לכולם, כאן עמית אופיר, והיום אני רוצה, ככה לפני הנסיעה שלי לפרנקפורט גרמניה, ליריד הספרים, להראות לכם בעצם איך אני מציג את עצמי לקראת התערוכה הזאת, לקראת היריד. והדבר הזה, אני מקווה שיביא לי הרבה הרבה תוצאות והישגים במהלך התקופה של 5 ימים שאני אהיה שם. אז הנה, אתם רואים פה, זה האתר של יריד הספרים הבינלאומי בגרמניה. וכאן אפשר להוסיף לפני שנוסעים תמונה והסבר קצר עם מילות מפתח שמסבירות קצת למה אתם בכלל רוצים להגיע ולמה אתם, מה אתם רוצים, מה המטרות שלכם. אז הנה התמונה שלי כאן, אני רושם שאני סופר, מקום ראשון בסט סלר באמזון ופרסמתי מעל ל-100 ספרים. אני מגיע על מנת לקדם את הספרים שלי ומקווה לזהות הזדמנויות ולהגדיל את המחירות של הספרים. והנה פה אתם יכולים לראות שיש כאן את המילות חיפוש שעוזרות בעצם למצוא אתכם אם הוצאות לאור מחפשות אתכם. יש פה הפנייה ישירה למייל שלי שאפשר בעצם ליצור איתי קשר. יש איזה מישהו אחד שכבר רשם שהוא אוהב את הכרטיס שלי. יש פה את הטוויטר והפייסבוק ואפשר בעצם ליצור איתי קשר דרך הפרופיל הזה שיצרתי. וזהו, ככה בעצם אני מציג את עצמי ביריד ומקווה שיהיו לי תוצאות טובות. את אותו דבר אני אעשה כמובן ללקוחות שלי ויציג אותם ביחד איתי באותה רמה, באותה צורה, ומקווה שהדבר הזה גם יעזור להם למכור ולהתפתח כסופרים. זהו, להתראות בינתיים.